צהריים טוב נאוריי, אני שוב מתרגש לארח אותך בפודקאסט של אבא, שהוא בעצם הרבה יותר שלך, מדברים פתוח עם אשר בנוז, שזה אני. הפודקאסט בעיקר שלך נאוריי, תרגיש בנוח, ופתוח להגיד הכל, כולל דברים שהשתיקה זרה להם, ואל תהיה סייג לחוכמה. איך היה השבוע שלך נאוריי? כיף. דבר בקול נאוריי. אמרתי שהיה כיף. יופי נאוריי, תשובה יפה ומלאה בדיוק כמו שענית בגיל 3. השבוע ביקרנו את הדודה בבית שאן. מה אתה חיוב בביקורים בחור הזה? קובה. דבר חזק נאוריי, אתה מדבר לגרב שלי, המיקרופון מימין. אמרתי שאני הכי אוהב קובה ומשפחה, וזה כיף. תשובה יפה נאוריי, אבא אוהב. ובאמת אחרי הביקור השבוע חשבתי שקצת מיצינו את המגדל, ושכדאי לנו לרכוש איזו מלונה נאה ליד הדודה. לא יודע, זה טוב וזה כיף, הרבה קובה. נכון נאוריי, קובה זה טעים, גם אבא אוהב. כמו שאתה יודע, אבא עשה את הכסף מחיבורים גדולים בעולמות הנדל"ן. חיברתי את גינדי לסרונה, את חג'אג' לשדה דוב ואת גרינפלד למגרש בשלפים. תודה לאדוני החיבורים וטובה השתיקה לקנאים. לא צריך להקשיב להם. נכון נאוריי, תשובה יפה, ועכשיו החלטנו לבדוק ביישוב הזה שלפים. ככה נוכל להיות קרובים לדודה, ואולי האוויר הפתוח יעשה לך טוב, כי נראה לי היה לך יותר מדי זמן במעליות. אני אוהב מעליות. אבא יודע, אבא דואג. רציתי להתנצל שם ההתערקול שלי צרוד. פשוט היינו בסיור בשלפים השבוע ונכנסתי עד גובה מותניים לשלולית שלי עד משפחת דגן והתקררתי. נאוריי, איך אתה מרגיש עם המעבר לשלפים? לא יודע, תגיד אתה, מה אתה מרגיש במעבר? שאלה קשה נאוריי, אבא אוהב, בהחלט מדובר על בחירה אמיצה לעבור לגור במקום מבודד ומרוחק כל כך. אני לא מפחד מהדברים האלה, שכמובן הייתי כמה שנים בכלא, אז אני רגיל. החשש שלי זה שיש שם עכשיו פוליטיקה עם ההחלפה של המנהלת קהילה. אז תלך אתה אבא, תחליף אותה אתה הכי טוב מכולם. תתקרב למיקרופון נאוריי, זה קורקינט של ילד, מה שאתה מדבר אליו. אתה צודק כמובן, אבא יותר טוב מכולם, אפילו מהאפיפיור. אבא שלי הוא הכי בעולם. נכון נאוריי, אני יותר גבוה גם משחר שוורץ, יותר פמיניסט ממיכל בן זקן, יותר צהוב מבושנה. אני יותר חלק מהרצפה של הרב תכליתי אחרי שטיפה במכונה, יותר טעים מהצ'ון של הדר לוי, ואני אפילו יותר חזק מאיר קליימן. אבל לא בטוח שכדאי לסנבר אותם עם כל היכולות האלה על ההתחלה. תעשה מה שכיף לך אבא, אל תקשיב להם. שטויות יפות נאוריי. בפרק הבא יתארחו כאן מאיר מלכה, סטיבן סיגל, ראיה משלוחות וקובי מרשפים בפינה משותפת חדשה, למה אין הכל בכל בו. רמי לוי יגיע אם ירצה אשר, והיחיד שיכול עליי, שחר גניאל. ניפגש בשבוע הבא בפודקאסט, מדברים פתוח עם אשר בנוז. ונאוריי. Get out of